אוקיי, חברים, עכשיו זה המתח. אנחנו במתח. חברים, אנחנו במתח. אתה אמרת שהתחברתי ככה? מה? אמרת שהתחברתי ככה? כן. אוקיי, שקט. שקט. אולי שקט. חברים, כדאי שאוזו זה נבדוק. אומייגאד, חברים. אוקיי, אולי שיט. ליוטיוב, זה לא יוטיוב. אבל קרא אותנו. כאילו שהוא ראה אותנו. אוקיי, חבר'ה, אנחנו ממשיכים. אני לא יודע מי סופר. נראה לי שזיו. עבר קצת זמן. מי סופר? זיו, חבר.